קודם מענים אותי להנאתם במשך כל היום עם זמזומים בתוך המוח ללא הפסקה של שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי כבר 6.5 שנים, 24 שעות, 7 ימים בשבוע. שלחתי לישון, היה לי שקט לשם שינוי. לא היה לי זמזום במוח, עשו לי את הזמזום הזה במשך הזמן שישנתי, כמו כל פעם שאני יושן. אני לא חולם חלומות, במקום זה יש לי זמזום בזזז, בתוך המוח של סוסיתות. אז מאז שהתעוררתי, משעה 11 ועד עכשיו, 4.27 אחר הצהריים, 13 בדצמבר 2022, הם עושים לי זמזומים בתוך המוח ללא הפסקה. כל מיני דברים בתוך המוח, שאני בקושי שומע את הסביבה. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.